אנחנו עוברים על כל הסטאפים של כולם בהצלחה, אנחנו מדרגים אותם ומנחשים גם את הרנק תוך כדי. לא כולם כאן מהצ'אט, אז ננסה לעשות את הבסט שלנו. שלב ראשון, יש לנו פה את הסטאפ של שלוקי. שלוקי, שלוקי, שלנו בצ'אט, הוא גם לא נוכח, אבל אנחנו נדבר עליו מאחורי הגב, הכל בסדר. יש לנו פה סטאפ שהוא טיפה מבולגן, אבל טיפה נקי בו זמנית, כי אתם רואים שיש לו ניקיון, אין לו שפשופים על המאוספד, אין לו שפשופים מיותרים לכלוכי שן. אבל, מה אנחנו קולטים פה? מה זה הנייר עיתון הזה? סליחה, קודם כל, זה לא מקובל בעליל, אחי. דבר שני, יש לנו פה משהו סגול, אנחנו לא יודעים מה זה. אהבתי את האזור הזה, האזור הזה חמוד מאוד, אבל קופסה של האכבר, ככה להפליקס. יש לך את האכבר על השולחן, למה אנחנו מפליקסים אותו שם, צ'אט? אני לא מבין. אני לא מבין מה הולך שם. אוקיי, מתחת יש לנו פה בלגן מטורף, שלטים מיותרים, אני לא יודע מה אני רואה, שלט של הלדים. יש לנו פה קיר לדים, האמת שזה חמוד, אני אהבתי דווקא. סך הכל, מחזיק לאוזניות ככה on the low, זה די נקי, אבל מה זה, אחי? מה זה הכמות קבלים הזאת למטה, צ'אט? רק לי זה עושה רע בגוף, אני לא מבין מה הולך פה. גם על השולחן, צ'אט, תראו על השולחן, כאילו מה? זה בסדר, זה הדונגל של האכבר, זורם איתך. אבל מה זה, אחי? יש לנו פה מעריך שמתחבר למעריך של בכלל, אחי, של ממטרות ביוקנעם, אחי. מה אני רואה? הכל בסדר, לא נורא, יש לו שליטה, זה גם טוב. יש לנו פה טריס חצי פתוח, חלון חמוד כזה. סך הכל אני מדרג את הסטאפ הזה 4, אבל אני אסביר לכם למה 4, סבבה? אנחנו רואים פה סוער. אני מקרב עוד, מה אני קלטתי, צ'אט? שהבחור לא שם לייק! הבן אדם לא שם לייק לסרטון, אתם רואים, אין פה פאקינג כחול, מה אני רואה, צ'אט? לקחתי איזה אישית, אז אנחנו שמים פה 4 צ'אט, אני מצטער. סטאפ הבא שלנו, יש לנו סטאפ של נאטי, הוא שלח לנו אותו בחשיכה, אבל הוא גם שלח לנו אותו בתאורה אחר כך. זה הסטאפ של נאטי, חברים, למה אנחנו ככה? הכל בסדר, אנחנו פרו סטרימרס. אנחנו צריכים להרחיק קצת, כי הסטאפ של נאטי פה יותר צריך להזים זום 80 כדי לתפוס את כל זה. למרות שהשולחן פיצי, מה אנחנו רואים פה? אנחנו רואים פה מחשב על מאוספד, אנחנו רואים פה מחזיק לאוזניות, על המאוספד, איפה הוא שם את האכבר? אין לדעת, הוא משחק עם בקבוק, חבר'ה, ככה אני משחק ולורנט היום, צ'אט, ככה אני משחק ולורנט, הכל בסדר, אנחנו חוזרים. אז אנחנו רואים פה שיש לו בקבוק כאכבר, ואז אכבר פה שני, משנה, זה אכבר לסטרים וזה אכבר למשחקים. אנחנו רואים פה מקלדת ענקית, יש לנו פה מסך כאור, הצ'אט לימד אותי, כאור. מסך כאור, אנחנו צריכים, לדעתי אני אוהב להעיף את האייקונים האלה, גם אני אישית מעיף את האייקונים כדי שהרקע יהיה נקי, כי הוולפייפר, וואלה, הרים לסטאפ. תראו איך הוא שילב את הסגול עם הסגול של המקלדת, עם הסגול על הג'יפו, אתם קלטתם את הבן אדם עושה פה עם הסגול? צ'אט, זה מישהו עם נגיעות עיצוביות, אחי, אני לא יהיה מופתע עם הבן אדם מעצב. אבל מה אנחנו רואים פה, אחי? הבן אדם גידל אמזונס מתחת לטלוויזיה בחדר, אחי. מה הולך פה, אחי? טיפוסים של הטיפוסים, מה קורה פה, אחי? מה אני רואה? לא נורא, סך הכל, אני מדרג את הסטאפ הזה, בגלל הכבלים שמפריעים והמאוספד שפשוט חוררת לו את החיים, הבן אדם יורק על עצמו על המאוספדים, וואלה, אני נותן לבן אדם 5. 5 ככה, עם נגיעות של תתקן קבל מנג'מנט, תפנה מקום לאכבר, תחליף שולחן, ועלית ל8. נמשיך הלאה, הלאה, נקסט. יש לנו פה את הסטאפ הבא של... הסטאפ הבא שלנו של איתי. מה אנחנו רואים בסטאפ של איתי? דבר ראשון, הבן אדם, קאז'ואלי, יש לו PS5 על השולחן. קאז'ואלי, אוקיי? אבל מה אתם יודעים כבר מציק לי באינצ'אט? מה מוריד את כל הסטאפ הזה? הנחשים שהולכים לו פה על השולחן. אני לא יודע מי לימד אתכם לקשור חוטים בצורה הזאת, מי החליט שקבלים זה חשוב, אבל הבן אדם יש לו פה מברגה, קבלים, יש לו פה חתיכה מאיזה קבל שהוא קרא של איזה סיבים אופטיים, אני לא יודע מה אני רואה. יש לו פה בקבוק שהוא גנב לאח שלו, יש לו פה בקבוק של חדר כושר, הבן אדם שותה גלונס, גלונס צ'אט. יש פה איזה משהו שהוא הוריד מהקיר בעצבים שהוא הפסיד 5-0 בוולו, בסורנדר, אבל אני אוהב את המסך. אני אוהב את המסך השני, זה מצלמה שהייתה לי פעם. ויש לנו פה מאוספד לא מלוכלך מדי, אכבר קל ויירלס, ארנק לא קשור, אופה, בטרפליין. אופה, אופה, אופה. בטרפליין לנסות, דונגל כאן, עוד קבלים, אלוהים ישמור, אתה מתאים לכל הבית, אתה מקום הטענה לכל המכשירים בבית, חברים. מברשת שיניים מלכותית, בחדר שלו. פן, בחדר שלו. להטעין את האייפון שלך, בחדר שלו. להטעין את ה... וואלה, אני נוסע עד אליך להטעין את כל הציוד שלי, סגרנו אחי? נקסט, יש לנו פה כיסא, האמת זה ממש מזכיר את הכיסא הקודם שלי, זה כיסא סבבה, average, כיסא סך הכל, ואנחנו מחביאים פה קבלים, חשבת שאני פספס, חשבת שאני פספס אחי, לא מספיק הנחשים שיש לנו על השולחן, אני רואה פה נחשים על הרצפה אחי, ואנחנו לא שטפנו את הביתה, אנחנו לא שטפנו את החדר משנת 1925 אחי, משנת 1925, ונכון, ynt רשם אין לו מקלדת, הלו, מה ניסית להחביא, הלו, איזה מקלדת?
פספסנו צ'אט, איזה, מה פה פספסנו? וזה נראה כאילו יש לך פה מיטה קומותיים מעל המחשב. סך הכל, אני אוהב את הצבעים, אני אוהב ששילבת פה את הכיסא עם הקיר, אני אוהב שיש לך מים שאתה שותה, אני אוהב את ה-PS5, אני אוהב את המסך השני. צ'אט, הוא שם לייק! הבן אדם שם לייק. אוטומטית עלית ל-6. חברים, סטאפ 6. כל הכבוד, איתי, הסטאפ שלך 6. נעבור לסטאפ של... הסטאפ של T שלנו, יש לנו פה כיסא, אותו עניין, כיסא גיימינג, מתחיל להיקרה, צריך לחשוש לגבי זה, אנחנו בחשישה. אבל, תראו איזה מקלדת, תראו איזה מאוספד, תראו איזה מסך שני ששם סויר בצד, תראו איזה מחשב, יש לו מקום להכל. וואלה, אבל אני לא יודע איך המאוספד הזה מספיק לך, נראה לי זה קצת מדי, לא? אכבר חמוד, וואלה, עדיף אכבר ויירלס בימינו, אכבר חמוד, יש לך מלא מקום האמת, יש לך שלט מזגן, קבלים נראים בסדר, יכול להיות שיפור מאחורי המסכים ככה, קצת לנקות אותם אחי, אבל, עד שמה, הוא שם לייק אחי, הוא שם לייק, זה מעלה מלא נקודות מי ששם לייק. אוזניות של הייפר-אקס, אני רואה פה בהשתקפות, יש לך פוקימון, כל מיני, לא, זה מריו, אני רואה פה מריו, תראו איך הוא מצלם בשושו, קלעתי את השושו. קלעתי אחי, יש לך פה שלטים. אוקיי, אנחנו משתדלים עם הקייבל מנג'מנט, המקלדת אחת הקליניות, אני נותן לסטאפ הזה, אני לא רואה אם יש לייק או לא, אני נותן לסטאפ הזה גם שש חברים, אני מאוד קשוח עם ה... אני אסביר למה גם, יכולנו ללכת אכפר ויירלס, חשוב היום, קבלים יכולו להיות טיפה יותר טובים, והכיסא קצת הורס לדעתי אנחנו רוצים כיסא מיוחד יותר, כיסא ככה מושקע יותר. הלאה, ממשיכים לשלב הבא, כל הכבוד, אבל סך הכל, אהבתי מאוד, שולחן מאוד נקי גם, אהבתי מאוד את השולחן. שש וחצי אחי, תקבל. נקסט, יש לנו פה סטאפ מאוד מיוחד, קוראים לסטאפ הזה כלבלבי של T. כלבלבי של T מוסיף לך ל-6.6 קיבלת על הסטאפ הזה. אוקיי, מה כולם שולחים? אני לא אסיים היום, ים טורפים, הלו, אני תכננתי לעשות 3 סטאפים וללכת הביתה. יש לנו פה את אבא מריר, אבא מריר שלח לנו סטאפ, אוקיי. אהבתי את הראש מיטה, לא יודע למה זה תפס לי את העין קודם, כל הכבוד, המיטה נראית פנסי, אבל השמיכה לא מסודרת, נחביא את זה, נעל עם העין. יש לנו פה, אתה יושן עם אח שלך, יפה, אז יש לנו פה אחים ביחד. אהבתי את התמונות קופים, לדים אדומים, כובע. אוקיי, אהבתי את הקומה העליונה. יש לנו פה מיקרופון, נראה לי זה בלו יטי, לא? מצלמה, מסך שני, אנחנו לא רואים פה סויר במסך שני, אבל בסדר, נצ'יל. אכפר לא ויירלס. איך המאוספד הזה מספיק לך גם, אחי? המאוספד הזה לא מספיק לי בחיים. כיסא אדום, אני רואה פה סים אדום. וואלה, הקבלים יחסית מסודרים. אני רואה פה קבלים על המיטה קצת. וואלה, אחי, אתה מקבל 5.5 איכותיים. 5.5 איכותיים. לא רע בכלל, אני מאוד קשוח בזה, עם נגיעות לשש. אם המיטה הייתה מסודרת, 6. אם לא היה קבלים על המיטה, 6. וואלה אחי, סך הכל סבבה. וואלה, אני מדבר עם הידיים, כאילו אני מתחיל לרקוד אחי, מה הולך פה? נקסט. על הבננה שלנו, שלח את הסטאפ בחשיכה, אבל נעבור על סטאפ של בננה גם בחשיכה. אוקיי, מבחינת אסתטיקה צ'אט עד כה, זה הסטאפ הכי אסתטי שראיתי. לבן מחשב, גם שלי לבן, יפה מאוד. אהבתי רצח. המחשב נראה קלין. בובות על המחשב קלין, הקיר קלין, קבלים, אני רואה טיפה ככה מבצבצים להם, נתעלם, מאוספד נקי, לא שברנו את המאוספד, מקלדת קלין, יש לנו מקלדת 60%, יפה, אכפר לבן בשילוב עם המחשב, ויירלס, קלין. יש לנו פה, וואו רגע, יש לנו פה 8.5 צ'אט, יש לנו פה 8.5 מאוד סוליד, כל הכבוד בננה, הסטאפ שלך נראה מצוין, כל הכבוד, וואו, כל הכבוד בננה. על ה-BF שלנו, חברים, יש לנו פה את ה-BF עם הסטאפ, אוקיי, יש לנו חורים בקיר שניסינו להתקין דברים, יש לנו פה ראוטר של סלקום בחדר, איזה פינוק של הפינוקים, שלט מזגן, קבלים יורדים מהשמיים, וואי, יש פה ימם אחי בחדר, חדר אני רואה. אוקיי, המאוספד הכי קטן בארץ, אני לא יודע איך זה מספיק לך הכמות הזאת. האכבר הזה כבד אם אני לא טועה בי-אף, אז יש לך כנראה כתף של דרוק אחי, אני לא יודע, של סויר. לא יודע מה אני רואה שמה. בי-אף שם לייק נראה לי לפני כולם פה, אני רואה את הלייק מטורף שלך. הקבלים נקיים מאוד יחסית. יש לנו פה RGB די מטורף על המחשב, אהבתי את השילובים. סך הכל המחשב נראה מטורף, אמרת שהוא על הרצפה, הוא בסוף לא על הרצפה אחי. אוקיי, מקלדת לא ישרה נתי, לא מפריע לי, וואלה לא מפריע לי נתי. הייתי מגדיל את הפד, האוזניות התחילו להיקרה, יש לנו פה הדבקת סלוטאפ. אוקיי, בי-אף, זרקת אותם על הקיר, מה אני רואה?
וואלה, סך הכל השולחן סבבה, הוא מתעקם או שאני מדמיין? סך הכל, וואי, הוא מתעקם פנימה, וואי. סך הכל בייף, נקי. וואלה, אחי, בייף מקבל, לא, אבל קצת לא נקי, והאוזניות פאקט קצת, והסטנדה לא אוהב, 6.8. נקסט, אריאל, אריאל שלנו, וואו. איזה גבר! איזה השקעה! הבן אדם ליטרלי! שם אחי, עריכה של זה שהוא שם לייק! איזה גבר! תראו איזה גבר! אוקיי, ימי לך המלאכים, קודם כל לייק כבר מעלה אותך לחמש אוטומטי. עכשיו, שתי רמקולים עם RGB מתחתם? אוקיי, יש לנו פה מסך. אני רואה שאתה פרפקציוניסט, הבן אדם שם אותו פיקסל פרפקט. ככה אני גם הייתי שם. פיקסל פרפקט על השולחן? אוקיי. RGB במאוספד? מבחינתי המאוספד הזה פיצי, אבל אנחנו מדברים אסתטיקה. אוקיי, משנת ליד אני לא אוהב, אבל קלין. הכל נראה נקי. אוקיי, RGB שתואם את RGB שתואם את... המחשב נראה כאילו עכשיו יוצא לקרבי בצבא, ככה אני ככה קייס בולקי של החיים, אבל אני אישית אוהב יותר פתוחים, יותר אוויריים, אבל תראו איפה הקבלים, תראו איזה קייבל מנג'מנט, הבן אדם לא משחק צ'אט, הבן אדם בא פה לנצח את הטורנמנט, עד כה זה הסטאפ הכי יפה שראינו, ממני הוא מקבל, וואו אחי, 9, אני יכול להיות שלם עם 9, כל הכבוד, אתה כרגע המוביל זה 9, זה 9 כליל. כל הכבוד והלייק, חבר'ה. אריאל שלנו בטופ. כל הכבוד, אריאל. אוקיי, סקרימפי. סקרימפי עם הסטאפ שלו. וואי, זה טוען מלא זמן סימן שהתמונה באיכות פסיכופתית. וואו. תקשיבו לי. מה זה? אנשים לא באו פה לשחק שאת. אנשים באו לנצח. וואו. קודם כל, אני לא יודע איך האוזניות עומדות ככה. הם עברו איזה שיעורי יוגה. אין לי מושג מה אני רואה. יש לך פה שתי דולפינים שהחליטו שהם בדרך לרדיאנט, אחי. יש לך פה מאוסבט, טיפה עקום, אבל כנראה יש סיבה, כנראה הבן אדם משחק קצת על הצד, וזה הזווית המושלמת בשבילו. לא שופט, עדיין אסתטי אס פאק, RGB, אסתטי אס פאק, אין לי קבלים, יכול להיות הנה, אני רואה קצת טיפה מתחת לשולחן, לא מפריע לי, לא סוף העולם, כל הכבוד, המחשב על הרצפה, אני מעדיף אותו שיהיה למעלה, שלא יצבור כל כך הבק, אנחנו תואמים את ה-RGB עם ה-RGB של ה... וואלה, מטורף אחי, אתה מקבל גם, וואו, זה 9, זה 8, אתה יודע מה? זה 8.8, רק הקודם שם לייק על הסרטון. לא, אני לא רוצה שזה יהיה בייסט, אני לא רוצה שתחשבו שאתם מקבלים נקודות בגלל הלייק, לא, לא. ברור שלייק מוסיף, אבל זה לא פייר, אני מביא נטו לאסתטיקה. הבן אדם שם לייק, אוטומטית עלית, כל הכבוד אחי, זה 9 גם, זה 9 בבוקס שלי. אפילו 9.1, אפילו 9.1 הייתי שם אותך כמנצח כרגע. כל הכבוד, נראה מטורף. בינתיים בננה, סקרימפי ואריאל, כל הכבוד, סטאפים נקיים רצח. נקיים רצח. יש לנו פה את מור. האם אתם מוכנים לסטאפ של מור, חברים? אוקיי, הסטאפ של מור שלנו. הסטאפ של מור, יש לו ליטרלי משרד, חבר'ה, בחדר. הוא לא משחק, הוא לא בא לשחק, הוא בא לנצח, חברים. הבן אדם עובד בגיימינג בו זמנית, יש לו הכל. חבר'ה, יש לו פה, נראה לי בוא עושה משהו, לא יודעים עדיין, נעשה פה ריוויו שלם. דבר ראשון, עיצוב נקי, אנחנו רואים פה שולחן גדול מספיק להכל, יש לו פה אקסל, הבן אדם בא להגיע לרדיאנט בלייב אחד, הוא לא סוגר. עכבר יחסית ישן של סטיל סיריז עם קאבל, אני אישית מאוד נגד קאבלים כאלה, זה גם הקאבלים הקשוחים האלה שאתה מרגיש אותם. מקלדת nice as fuck, אוזניות nice as fuck, הוא לא בא לשחק צ'אט. באמצע משחק הוא שולח לנו את הסטאפ, חבר'ה, הוא לא משחק, הוא בא פה לנצח את הטורניר. יש פה תמי 4 בצד, הוא יכול לשתות כמה שבא לו. יש לו פה מחשב, קייבל מנג'מנט קצת אוף, אבל לא הכי נורא, כי השולחן נקי. המאוספד יחסית קצת מקום, אבל הייתי מעביר אותו כביסה, הייתי מעביר את המאוספד כביסה, אני לא אשקר. אחלה סאב וכל האלה, יש לו פה אחסון מה שהוא רוצה. הכיסא נראה מטורף, הוא נראה נוח הספק. סך הכל, מור אתה מקבל 7 קליל. למרות הקבלים למטה, אהבתי את זה שיש לך מים קונסיסטנסלי, אהבתי את זה שיש לך מסע שני, שיש לך כיסא מטורף, בין 6.5 ל-7, בין 6.5 ל-7, כי ככה זה כזה, יכל להיות בטר, אבל זה גם באמצע משחק, אתה מבין? אז זה נע בין 6.7, חברים, פיינל תוצאה. הלאה, יש לנו גם את הסטאפ של דביל, חברים, בוא נפתח אותו, נראה, וואו, דאם, צ'אט, מה אומרים? תראו, זה, בוא נע, אני אישית חולה על אדום, אתם יודעים, צ'אט, תראו איזה פאקינג סטאפ, דבר ראשון, הבן אדם שם לייט, דבר שני, זה קלינס, פאק, הבן אדם יש שתי גיטרות אדומות.
מאוד. הבן אדם חושב שהוא ב-ACDC, ליטרלי. יש לו כיסא אדום, איך אני אוהב אדום, מאוספד אדום, האכפר שלו אדום. האכפר אני מעדיף על חוטי, אתה יודע איך זה? המקלדת קסטום, אחי, יש לך לדים אדומים? מה זה? בוא נה, אחי, כל דבר פה נראה קסטום הנדמייד, אחי. אתה מנגן בגיטרה, כי אני מכיר את זה, יש לי גם את זה בבית, זה מטורף. הקבלים יחסית נקיים, כל הקבל, יש לך פה איזה מיליון מפרדים, תהיה לי בריא, איזה יפה. יש לך פה חר כזה של המגבר, שזה מצוין. תמונה מטורפת. בוא נה, אחי, אתה מקבל 8.